שלום לכן ולכם, ברוכות וברוכים הבאים לפודקאסט שלנו של סטודיו פרנה, שנקרא מה הפרנה שלך. אנחנו בפרק חגיגי היום, פרק 10, זה לא הולך ברגל, ואני נורא מתרגש לפגוש את איילת מטלון. וואו, כמה אני מתרגשת. ואני קודם כל גילוי נאות, אנחנו עובדים ביחד כבר תקופה, נכון. זאת הפעם הראשונה שאנחנו נפגשים. האיש שמאחורי הוואטסאפ. האיש שמאחורי הוואטסאפ, מאחורי זה, לא יודע מה. זה נדיר שאני לא הייתי בשיעור, לא הייתי בזה, אז כאילו זה הולך לקרות. פשוט אני צריך להתמודד עם השעה, כי אני בן אדם של בוקר וזה, אבל זה יקרה, אולי בקרוב יהיה לנו חדשות גם על שיעור בוקר. מעולה. אז אנחנו נגיע לזה. אז קודם כל, שלום, ברוכה הבאה, ותודה רבה תודה שהזמנתם אותי. תודה שאת חלק מהצוות, ואת פה ואת בת. ואני אספר לך שהשאלה הראשונה שאני שואל במפגש הזה עם המורים שלנו פה בפרנה, זה מה הפרנה שלך, שלך. פרנה בסנסקריט זאת אנרגיית החיים. זה הדבר שבשבילו את קמה בבוקר, או הדבר שכשאת בלואו ואת מקבלת ממנו, אז הוא מזרים בך את האנרגיה הזאת. הסם הטבעי שלך. הסם הטבעי, כן. יש איזה משהו שעולה לך... זאת אומרת, זה בכלל לא שאלה, זה הספורט. זה הספורט. זה איך שאני פותחת את העיניים בבוקר, מסתכלת על השעון, יש לי טקס קבוע, יוצאת לאימון, מגיעה לפעמים בזמן, תלוי בפיזורים של הבוקר, אבל קבוע בבוקר מתחילה את היום בספורט, כל יום. וזה כל יום משהו שאת כאילו קמה ואת ככה מחכה לו, או שיש גם בקרים, כי לי יש בקרים שאני אומר, אני גם נגיד עושה כל בוקר, אבל יש לי בקרים שאני אומר, וואי, אני לא יודע אם אני אצליח לזוז עכשיו, זה וזה, כאילו, ואני קצת חושש, וכשאני מתחיל זה זז, אבל את בריגוש, כאילו, זה כמעט בריגוש תמידי, קורה לי אבל שיש את הדאונים האלה שאין לך כוח לעשות, קורה בדרך כלל בימי שלישי. למה? כי זה עומס כזה של ראשון שני, ואז אני מתחילה עד שלישי בבוקר בזום, ואז אני יוצאת לריצה שלי. אז הריצה זה איזשהו משבר מנטלי כל פעם מחדש, אבל בשנייה שאני יורדת את המדרגות זה חולף ועובר. כן. אבל זהו, בגדול תמיד זה... רגע, בוא נעשה סדר למי שלא מכיר. את מורה לכוח. אירובי, כוח, כן. כוח, אוקיי. ואת מתאמנת זאת אומרת, את רצה. האימונים שלי זה אימונים פונקציונליים. כוח. אז אמרת שאת רצה. רצה בין 10 ל-12 היום. אחרי שעברתי 2 ניתוחים במיניסקוס, אז חזרתי קצת לריצות שלי, אבל פעם זה היה כל יום. וואי. כל יום ריצה, כל יום אימון. עכשיו אני קצת במיתון של... היית אומרת שאת אובססיבית? מכורה? מכורה? כן. אין, זה חיידק. זה חיידק. מה לעשות, זה חיידק שתמיד אני אומרת שבשנייה שנדבקים ממנו, אין דרך יציאה. אבל לוקח זמן להידבק בו. כן. צריך להתחיל בדבר הנכון כדי לא לקבל את הרתיעה מהספורט, לא להיחוות. וואו, לגמרי. וזה לגמרי מתחיל איפה שהיינו ילדים, שהגענו לשיעורי ספורט ושיעורי ספורט שהם פח. כאילו מורים שלא באים ומלמדים וגורמים לנו לאיזושהי רתיעה מהספורט שהיא נוראית והיא מלווה אותנו עד גיל מאוד מאוד מבוגר. נכון, את יודעת שאני ממש זוכר כאילו את הרתיעה שלי משיעורי חינוך גופני בתיכון, מהחלוקה הזאת לבנים בנות, מהזה שכאילו בנים חייבים לשחק בכדור ובנות חייבות לעשות שפגאט. נכון, כן. נכון. תגידי רגע, מה ההבדל בין אימון כוח לאימון פונקציונלי? באימונים פונקציונליים אנחנו מעלים יותר דופק. אנחנו עובדים באימונים שאני עושה. הם יכולים להתחיל בחלק של כוח, ואחר כך במין מתכון כזה שבנוי לתרגילים מתחלפים, שמשלבים גם כוח וגם סיבולת לב ריאה. בתרגילים שמעלים לך דופק. אוקיי. כוח, בדרך כלל שאתה עובד, אתה מעלה דופק, במידה ואתה עובד במשקלים כבדים ובמספיק חזרות. או פחות חזרות ומשקל יותר גבוה. כן. וזה בנוי יותר על סטים. בפונקציונליה אתה מריץ מין סט חזרות שחוזר על עצמו, יש כל מיני סוגי אימונים בתוך העולם הפונקציונלי. כן. אבל בגדול זה נע לתנועות מחיי היום-יום שלנו.
כאילו פונקציונלי, הכוונה שהוא פונקציונלי לתנועות נכון, מתוך לוקחים תנועות מחיי היום-יום, כן. ובעצם משלבים אותם עם כוח. כן. וכוח זה כאילו לעשות את, כאילו להרים... כוח אתה עובד נטו כאילו... על קבוצות שרירים. כן, קבוצות שרירים. אוקיי, אז זה כן. מעניין. אז בואי רגע נחזור דגדגדור לילדות, איך הכל מתחיל. מי זאת איילת, הילדה, מאיפה את? מרמת גן. מרמת גן, הופה, שכנה, לא גרה רחוק. ברמת גן. גדלתי ברמת גן, למדתי ברמת חן. ואותי פגש הספורט מגיל ממש צעיר. קודם כל, תמיד הייתי הכי גבוהה בכיתה. זה מתחיל מזה. ואז המאפיינים ישר הולכים התחלתי בריקוד. כדורסל. ואז עברתי לכדורסל. כן. ומהכדורסל עברתי לכדוריד, ושם באמת המורים והמדריכים זה מה שתפס אותי וגרם לי לאהוב את הספורט. כן. אבל לא מהשיעורי ספורט בבית ספר. אוקיי. נכנסתי לקבוצות, כששיחקתי כדוריד העלו אותי לליגה של הבוגרות, כשהייתי ממש צעירה. בגלל כישרון וגובה כאילו? כן. אוקיי. ושיחקתי עם כיתות ח' כבר. וזהו, מלא משחקים, ואז בכיתה ז'-ח' הייתי בכיתת ספורט. אז היו לי מלא אימונים בהדר יוסף, הייתי נוסעת לשם לבד איזה 3-4 פעמים בשבוע, התאמנתי באתלטיקה. במבנה האולימפי? כן, אוקיי. במרכז האולימפי שם. ושם בעצם הספורט פגש אותי כדרך חיים, אבל עם זאת כנגד הייתי ילדה מאוד מאוד שמנה וגדולה. אוקיי, מה זה אומר? שקלתי קרוב ל-100 קילו. רגע, באיזה גיל אנחנו מדברים? עד גיל 14. בגיל 14 נוצר אצלי איזשהו שינוי. עד גיל 14? וואו. אבל זה לא סתר את הספורט. הייתי מאוד חזקה בספורט. אבל אולי גם הייתי ילדה מאוד גבוהה. הייתי ילדה מאוד גבוהה. אז כאילו זה... כן, זה לא היה נראה, זה היה נראה כמו ענקית. זה לא היה נראה כן. כמו בטטה, אבל כן. יואו, מטורף. כן. כאילו... אוקיי. אז מה, כאילו... כאילו, אני מתאר לעצמי של ילדה בת 13-14, שכאילו זה, אז היה לך איזשהו מורכבות עם הדימוי גוף, עם כאילו... האמת שאף פעם לא היה לי מורכבות עם הדימוי גוף, אבל הירידה שלי במשקל החלה בכלל כל ההפרעת אכילה, נקרא לזה. ברור. שפוגשת כמעט כל אחת בגיל ההתבגרות, כן. לכאן ולכאן. התחילה מסיבת סיום, וסמלה שרציתי ללבוש למסיבת סיום, ושם זה התחיל... היה לך יעד. היה לי יעד. בדרך כלל זה יעד, כן. כן. נכון, זה לקבוע לעצמנו יעדים, ואז שזה... נכון. אוקיי. אבל תמיד הספורט היה לצידי. כלומר, תמיד אז הספורט היה שם, אבל כאילו את אומרת שבשלב הזה שהיה לך יעד, אז גם נכנס העניין של התזונה. נכון, זה גם היה בריקוד, אתה יודע שכולם עולות עם בגדי גוף, ופתאום זה מפריע ומציק, וכזה. כן. אז הספורט היותר עדין, כאילו זה מה שגרם לי להסתכל יותר על הגוף. אבל זה לא היה... אבל מה עשית? כל פעם שאני חושבת על זה, למה זה קרה בעצם, כי בדרך כלל זה אכילה רגשית, אוקיי? כשבגילאים האלה. אבל אצלי זה לא היה אכילה רגשית, זה היה אימא עיראקית, שיודעת לבשל. היה לאכול בבית כל הזמן, ופשוט הייתי אוכלת ארוחות כפולות. כדי לא להגיד לה שאכלתי במקום אחר, אז הייתי פשוט צריכה לאכול פעמיים. וואו, אוקיי. אז זה היה כזה. כאילו לא ויתרת על האוכל המעובד בחוץ. לא עניין המעובד, כאילו... לא, סתם, אוכל בחוץ, כאילו. כן, כן, על אוכל בחוץ. יואו. זה כשאני משחזרת את זה אחורה, אני כל פעם חושבת על הקטעים האלה מהילדות. את זוכרת אבל נקודה שאמרת, כאילו, אני מבין שהיה יעד, אבל כאילו נקודה שאת אומרת, עכשיו אני לא אוכלת, או עכשיו אני משנה משהו, כאילו, ומה הדבר שאני משנה? בתור נערה בת 14. באיזה אופן אבל? כאילו, את אומרת שראית, היה לך את הסמלה הזאת שרצית להיכנס אליה, ואת אומרת, כאילו, שקלתי קרוב ל-100 קילו, מה אני עכשיו, מה הדבר, מה הנקודה... שבה אני עוצרת? שבה אני עוצרת ועושה סוויץ', לא הייתה נקודה כזאת, עד שראיתי תמונה שלי שהזדעזעתי, ואז קיבלתי סטירה. כן, רכבתי על סוסים, ראיתי תמונה שלי עם הסוס, וזה היה פשוט מזעזע. ברמה חולנית. וואו. כן, שם נעצרתי והתחלתי לאפס את הראש קצת. מה הדבר הראשון שעשית?
קודם כל ישבתי, הייתי כותבת מלא בתור ילדה. זה היה בעצם כאילו ככה הייתי מתמודדת עם המצבים האישיים שלי. זה דבר מדהים ולא מובן מאליו, כאילו שילדה... כתיבה זה אחד הדברים הכי, חוץ מריצה, זה אחד הדברים הכי מרגיעים וואו, מדהים. וטובים, כן. לא ממש זוכרת איך זה היה בדיוק, אבל שם זה התחיל, כאילו ככה זה התחיל. כן. זה להוריד משהו, זה בטוח להוריד משהו מהתפריט, אבל זה כאילו מין... מה? כל התהליך עצמו? כן. כל התהליך עצמו היה התדרדרות נוראית, לא אכלתי כמעט כלום. אוקיי. זה היה העניין של אנורקסיה לגמרי, לא היה... הרעבה, כאילו... לא יודעת אם הרעבה, אבל הורדתי מלא, קודם כל הג'אנק שאכלתי ירד לגמרי, שומנים ירדו לגמרי, אוכל בלי שמן, אז גם לא הייתי אוכלת את האוכל של אמא שלי בבית, למדתי לבשל ככה לבד. יואו, זה בטח יכול לייצר... מה? לא יודע, מול אימא שכל כך... תראה, יצא מזה משהו טוב. יצא מזה משהו... לא, יצא מזה משהו מדהים, וגם חשוב רגע להגיד שהמטבח הוא באמת חלק נכבד מהעולם שלך. נכון. אז רוצה לספר טיפה על זה? שככה יהיה לנו תמונה, כן. זה התחיל בבישולים, שבישול בשבילי זה להיכנס ופרי סטייל, לזרוק מה שבא לי לתוך התבשיל, ועבר לאפייה, ששם זה היה לי קשה בהתחלה, אבל פתאום זה להוציא משקל, פתאום זה כמויות, וכן, למדתי קונדיטוריה. זה היה קשה בגלל הדקויות האלה? אוקיי. כן. כן. כשאתה עובד עם העין, כאילו תמיד אומרים לי, מה המתכון של מה שהכנת? אין מתכון, זה כזה להיכנס למטבח, נכון, יש את הפריטים שצריך, את המצרכים שצריך באופן קבוע, אבל בגדול זה לזרוק ולפי הטעם, תוך כדי לשנות. כן, זה יצירה כזאת. כן. יצירתי. והקונדיטוריה יותר מדויקת. כן. אז היום יש לי את הקו מוצרים שלי, שזה גם קונדיטוריה רגילה וגם קונדיטוריה בריאה. בריאה טבעונית, נכון? בריאה שהיא גם טבעונית, גם ללא גלוטן, עשירה בחלבון, ללא סוכר מעובד. אז אפשר, יש דברים מתוקים שהם זה. הם לא רק בריאים, כי בריא זה נהיה כללה, כאילו אנשים שומעים בריא לוקחים צעד אחורה, אלא הם גם ממש טעימים ויש להם גם ערך מוסף, ובאמת שממכרים גם זה... אבל עד שלא מנסים... רגע, יש לך איזה טיפ לתת לי, אני מחפש כל הזמן משהו שאני יכול לעשות בקלות משהו מתוק, שהוא בלי סוכר, בלי גלוטן, ולא יודע, כאילו, זה... איזה דברים, איזה משהו עולה לך כזה? בגדול, אתה יכול להכין לעצמך צ'יה, ביוגורט צ'יה כזה בצנצנות, שזה מעולה. כל דבר אתה יכול להוסיף חלבון גם. איך? אבקת חלבון. אבקת חלבון, אוקיי. ואני לא משתמשת במעובדות, אני משתמשת בחלבון האורגני, אפונה, מש, סויה, כאלה. וממתיקים? ממתיקים כמעט בכלל לא. אני עובדת הרבה עם בננה, שהיא מאוד בשלה, אז היא מוסיפה מתיקות טבעית, תמרים, מוסיפים מתיקות טבעית. מבחינת סוכרים זה רק סוכר קוקוס או מייפל. כאילו, את לא באריתריטול, אלולוז? לא. אלא אם כן יש לי את הצרכנים של הקיטו, ששם אני עובדת עם אלולוז. אז את ילדה שעושה שינוי גדול תזונתי וממשיכה בספורט? ספורט אף פעם לא עזב אותי. לא, שתמיד כאילו היה שם איזה. באיזה שלב את הולכת לכיוון של, כאילו, של הוראה? להיות מורה. בזמן הקורונה ילדתי את הילד השלישי, ועזבתי את העבודה ביין. עבדתי לפני זה ביין, הייתי אשת מכירות. וואלה, של איפה? של יקב רמת הגולן. ועזבתי את תחום היין. והתחלתי לרוץ, עכשיו כל הזמן התאמנתי במקביל. ודרך האימון פשוט התאהבתי בתחום הזה ספציפי של האימונים פונקציונליים וכוח. והחלטתי לעשות שינוי ופשוט ללכת לעשות קורס מדריכים. חיפשתי את הדבר הבא. וזהו, זה התחיל יחד עם הקו של המוצרים הבריאים. שזה הולך טוב יחד. שזה הולך ממש טוב ביחד, כן. יש לך לקוחות שהם גם וגם? בטח. וואלה. כן, כן. זהו בגדול. שם זה התחיל. זאת אומרת התחלתי בקורס מדריכי כושר, ואחר כך עשיתי סטודיו, ואחר כך הלכתי לילדים והפרעות אכילה,
נשים בהיריון, גיל שלישי. וכל יואו. פעם אני מחפשת לעצמי את הלימודים הבאים מה את עושה עם גיל שלישי? כאילו, מה יש זה... לי קבוצה בזום, קבוע, זה 5-6 נשים מירושלים, כבר 3 שנים, שכל יום שלישי אנחנו נפגשות, ואני עושה איתם אימוני כוח בזום. זה אימון כוח בעמידה, על כיסא, או הם כאילו... התחילו על כיסא, היום הן כבר קופצות ועושות ברפיס. הופה. כן, כן. זה התחיל וואו. אנחנו לא יכולות לרדת מעמידה לישיבה, או לשכיבה, והיום הן עושות את זה בדילוגים. וואי, מדהים. כן. מדהים לראות. כן, כן. תהליך מאוד יפה הם עברו. אני בטוח. וגם פה בפראנה יש מלא... כן, נכון. מלא אנשים... בגלל זה אני שואל, כי אני יודע שכאילו האוכלוסייה שלנו פה בפראנה היא אוכלוסייה מאוד מאוד מגוונת. כאילו, יש הרבה חבר'ה צעירים וצעירות, ויש הגיל שם הרבה... המבוגר אבל זה הגיל הנאמן. כן. זאת אומרת, כשהם מתחילים להתמיד במשהו, אז הם ממש נכנסים לזה, נכון. מנסים להשתפר, חשוב להם, הם שואלים שאלות, הם ממש על זה. כשנכנסת לפה, ואמרנו לך מה את רוצה לשתות, מה לאכול, מה לזה, מה לזה, אמרת לי את לא אוכלת עד 3, כי את ב-8-16, שזה משהו חדש שאת מנסה. זה עוד אחד מהג'וקים החדשים שלי. אז רגע, זה מעניין לדבר על טרנדים, כאילו... זה לא, אני לא יכולה לקרוא לזה טרנד. אני יכולה לקרוא לזה, כל פעם אני שומעת ממתאמנים, אני בתזונה הזאת, אני בתזונה הזאת, אני בתזונה הזאת, אני בתזונה הזאת, ואז אני לא יכולה להגיב. כן. צריכה לנסות את כל התזונות האלה בשביל להגיב, אוקיי. אחרת אין חכם מבעל זה ניסיון מקצועי. לגמרי ניסיון מקצועי. וגם לראות תוצאות. כן. להשוות, זה יותר טוב מזה. קיטו יצא לגמרי מהמשוואה, כל הדיאטה הקרניבורית וכאלה. הפכתי להיות צמחונית. אוקיי. שאר הדברים זה, אני מאמינה באורח חיים בריא. אורח חיים בריא זה משהו שאתה יכול לחיות איתו לאורך זמן. אם עכשיו מתאמנת אומרת לי, איך אני יכולה לשנות את התזונה? קודם כל, שלחי לי מה את אוכלת. מה התזונה היומיומית שלך? מה הקשיים שלך? מה השעות שאת אוכלת? מה הנשנושים בין הארוחות? כמה כפיות סוכר את שמה בקפה? כמה אלכוהול את צורכת כל לילה? כל הדברים האלה מצטברים. ואז אתה עושה חישוב מאוד פשוט. אתה שותה 3 קפה ביום. בקפה אתה שותה קפה עם כפית סוכר, לצורך העניין. רוב האנשים שותים בלי היום. אבל לצורך העניין אתה שותה עם כפית סוכר. אז אתה עושה חשבון מאוד פשוט, 3 כפיות סוכר ביום, כפול 7 ימים, זה כבר 21 כפיות סוכר ביום, כמה אנחנו מגיעים כבר בחודש. וזה הדברים הקטנים האלה שאנחנו כאילו, אתה יודע, זה נטו הרגלים, זה נטו להתרגל למשהו אחר ונקי יותר. היום כשאני אוכלת דברים מעובדים, הגוף שלי מרגיש את זה, זה כמעט ולא עובר. השאלה היא איך אומרים לה, את צודקת, להתרגל וזה, אבל הבן אדם, הטקס שלו מחבר אותו לדברים הרבה יותר עמוקים. כאילו, זה שהיא שמה את הכפית סוכר בקפה, או לוקחת ליד זה... לא אמרתי לוותר על מה שהיא לוקחת ליד. דרך נכון, אגב, כן. כשאתה לוקח משהו מתוק ליד קפה, זה מנטרל לך את הסוכר של הקפה גם ככה. הטעם של משהו המתוק, הוא מתעוות, הוא לא נשאר אותו טעם. הוא נעלם. בגלל שמתוק ומתוק לא הולך ביחד. אז דווקא הם אוכלים את המשהו המתוק הזה עם הקפה, אתה לא צריך את הסוכר בקפה, לצורך העניין. כן. אז כשהן שולחות את היומן אכילה, אני קוראת לזה, של מה הן אוכלות, אנחנו פשוט עובדות על סידור. זה לא צריך להיעלם לגמרי מהתפריט. יש כאלה שיש להם פטיש של במבה בערב. ואז אתה אומר, אוקיי, אז לא כל יום במבה, בואי נרד ל3 פעמים בשבוע. אבל הן לא צריכות לוותר על זה בכלל. כן. ליצור לעצמך את הצורך הזה במשהו שלוקחים לך, זה הנקודה הראשונה ששוברת אותך. זה מייצר התנגדות... אין פה זה כאילו התנגדות שהיא התנגדות לא טבעית. כן. וזה לא נכון. אז איך אנחנו יוצרים לעצמנו את האורח חיים הבריא? אנחנו בונים לעצמנו את הדברים שאנחנו כן אוהבים במינונים או טיפה יותר נמוכים, או בכמות נורמלית. כלומר, הכל במידה. כן. דרך אגב, גם בספורט זה הכל במידה. נכון. איך שאתה לא מסתכל על זה, כשאנחנו מגזימים, זה אופציות, פה זה עלייה במשקל, או ירידה מהירה במשקל, ועלייה מהירה בגלל שירדנו מהר במשקל. כשאין לנו סדר... כאילו גם להתמכרות, גם לחיידק הכאילו טוב, יש לו מחירים, כאילו אם אנחנו... יש לו מחירים, אבל כשאתה עובד עם הרגש ואתה עובד נכון, אז לא צריך להיות מחיר. צריך להיות מדויק לך. כן. הרי אתה עובד עם הגוף, אתה מרגיש מה אתה עושה. נכון. אז אם עבדתי, נגיד, אימון כוח, העמסתי על עצמי, באימון פונקציונלי שאני אעשה אחרי, אני אעבוד בעדינות יותר, אני לא... אבל זה דבר מדהים, את יודעת, כאילו זה צריך להגיע כאילו, הרבה מאיתנו עובדים עם עם אגו. כאילו, יש שם אגו,
והאגו שלי יודע שאני יכול לעשות 40 שכיבות צמיחה, אז אם עכשיו כאילו קשה לי, ואני מרגיש, וזה לא נכון לגוף שלי, כי כאילו משהו לא סבבה קורה, אני עדיין אעשה את זה, כאילו מתוך איזה זה, ויפגע בעצמי, אבל סיימתי את זה, אז כאילו איך את מתמודדת עם הקול הזה? פעם לא היה לי את הקול הזה. פעם הייתי ברבק, לא משנה מה. כאילו הייתי תחרותית ברמות באמת אחרות. גם עם עצמך. היום איפשהו התבגרתי, אני קוראת לזה. כי זה ממש להתבגר, זה לעבור עם עצמך תהליך של סבבה, לא אסיים ראשונה, הכל טוב. כן. לעבוד לאט, לעבוד בקצב שלי, אני מתעקשת על החזרות, אני לא עובדת למודיפיקציה שהיא קלה יותר. נגיד מתח, הכי קל לעבור לחתירה בטבעת ולא לקפוץ או להתאבד על המתח. כן. בעליות אקצנטריות, אבל כן אני רואה שיפור כל פעם מחדש כשאני כן מתעקשת על זה. ולא מסיימת ראשונה, והכל טוב. כן. אז זה ממש לשים את האגו בצד, במיוחד באימוני כוח. בפונקציונלי זה עוד יותר בתוך אימון בנוי. כן. אוקיי? בחזרתיות שהיא חוזרת בסטים מהירים יותר. אז פה אתה ממהר כי זה עבודה על זמן. כן. אבל בכוח כשאתה עובד סט מנוחה, סט מנוחה, סט מנוחה, אז הרבה יותר קל לך להעמיס משקלים גבוהים, כל הזמן לעלות, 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 או לראות את זה שעובד, אתה גם שם לב לסביבה שלך. ברור. מה זה שלידי עובד, כמה כן. פלטות הוא העמיס, מה הוא יותר צעיר ממני, איך אני לא יכול להגיע לזה, נכון. כאלה. אוהו. ופה מגיעות הפציעות. לא להקשיב לגוף וכאילו להעמיס משקלים ש... כי זה, אבל היא דבר נורא לא עדין מתאימים. בין באמת הקולות אוקיי, נגיד, אם אני... הרי אומרים גם בכוח שצריך להגיע לכשל, אוקיי? לא תמיד אתה צריך להגיע לכשל, תלוי מה המטרה. מה המטרה? לבנות שריר, לפתח, לא יודע, כאילו... אבל תלוי איזה סוג אימון אתה עושה, כן. אוקיי? אתה לא... נגיד במתח. במתח, אם אתה מגיע לכשל, אתה יכול להגיע לכשל, אבל זמן ההתאוששות שלך יהיה יחסית גדול. כל פעם שאנחנו מגיעים לכשל, אנחנו צריכים זמן מנוחה גדול יותר. וכשאתה עושה סטים רצים, אתה רוצה לא תמיד להגיע לכשל, אלא לבנות את זה בהדרגה. הכשל זה אומר שאני מנסה להשאיר לעצמי ולא... עוד חזרה 2 בקנה, לפי זה אתה מכוון את המשקל, אבל גם תלוי באותו יום, מה האימון שהגדירו לך. הכשל זה כוונה, נגיד, במתח, מה שאני לא יכול יותר לעלות. כשל פיזית זה לא יכול. שאתה עלית עכשיו עליית מתח, עשית 10 חזרות של מתח, כן, לדוגמה. כן. בחזרה האחרונה אתה כאילו בא להרים את עצמך, אבל אין לך את זה. אין, זה אתה פשוט נתקע, כאילו אתה לא נגמר. יכול יותר. זהו, אוקיי. נגמר לי. אוקיי. ואז נגיד כמה התאוששות צריך אחרי דבר כזה, במתח? 2 דקות, 2.5 דקות. אני חשבתי ימים. לא, מה פתאום? אתה לא קורע את השריר. אוקיי, אוקיי. זה לא שם. אבל אם היית עוצר כמה שניות לפני, אז מספיק דקה, דקה וחצי, כאילו, אתה יודע, כשאתה נמצא בתוך סטים רצים, זה די משמעותי. כן, אוקיי. היה כאן שאלה מהקהל לגבי טיפ למתח באמת. כי את אמרת לאיזה מישהי חמודה כאן, לא לעשות עם גומייה. נכון. אז תסבירי ככה מה... גומייה, היא התחילה עם גומייה. מה שעשה לנו הגומייה, היא בעצם מורידה ממשקל הגוף שלנו. כי היא יוצרת התנגדות, נכון. אבל היא מורידה לנו ממשקל הגוף, והיא בעצם מרימה אותנו למעלה. כשאנחנו עובדים על מתח נכון, אנחנו צריכים לבצע ירידה אקצנטרית. ירידה אקצנטרית, זאת אומרת, ירידה כנגד להרגיש את המשקל שלנו כאילו? לא, אתה כאילו, יש לנו את האקצנטרי זה הרמה של המתח, סליחה, האקצנטרי זה הירידה של המתח, החלק שקל לנו בו יותר, לעומת החלק שאנחנו מעלים את עצמנו למעלה, שזה החלק הקשה בעצם. עכשיו, השרירים באקצנטרי והשרירים בקונצנטרי הם בעצם אותם שרירים שעובדים. אז אם אני אעבוד על השרירים כשקל לי בירידה רק, אוקיי? השרירים של העלייה יתחזקו גם. ובגלל זה אני צריכה לבנות לעצמי את החזרות בצורה נכונה יותר וטובה יותר. סיכוי שאני אעשה מתח יותר מהר, הוא אם אני אעבוד בצורה אקצנטרית. מאשר עם הגומיה. אוקיי. אז את ממליצה כאילו לא להשתמש בגומיה במקרה הזה, ועד שזה לא מצליח, זה לא מצליח. ועד שזה לא מצליח, זה לא מצליח, כן. כן. זה מניסיון.
תגידי... אבל לפעמים זה יוצר תסכול, כי אתה כן זהו, רוצה בדיוק. הצלחה במתח. נכון. אז לפעמים אנשים כן משתמשים בגומייה, כדי להרגיש, רגע, המוח שלי צריך להבין רגע את התנועה הזאת בכלל כן. שהיא קיימת. כן. שהגוף שלי בכלל מסוגל להרים אותי בצורה הזאת. אז כן, לפעמים מנסים עם גומייה, אבל לא להתרגל רק לגומייה. כן. אלא זה לנסות כמו לעשות שילובים גם וגם. זה כמו ביוגה או בזה, אז כאילו זה כמו לא, אתה רוצה לעלות לעמידת ידיים או עמידת ראש או עמידת מרפקים, לא עם קיר, כאילו. למרות שאם אתה יודע שהקיר שם, אז אתה תעלה ביותר... נכון, כן. נכון. תגידי, מה הדבר שהכי משמח אותך בסטודיו, במפגש עם הקבוצות שלך? קודם כל, הנוכחות המלאה, באמת, אנשים זה עושה לך... ממש אוהבים להגיע לאימונים. מלא שאלות ומלא תודות בסוף, ומלא שאלות, ואנשים כאילו ממש יוצאים מרוגשים מהאימון. איזה כיף. הוויז'ן שלי בכלל בחיים זה לגרום לאנשים להתאהב בספורט. ודרך הספורט להתאהב בעצמם. זה מדהים. הנקודה, המטרה הכי גדולה, כאילו, ששמתי לעצמי, בערך המוסף של אז זה דבר מדהים, וזה גם באמת מה שאנחנו רוצים ומנסים לעשות, להנגיש את העבודה עם הגוף, את התנועה ואת הנשימה כן. החוצה. יש איזה... רציתי לשאול אותך, יש עכשיו הרבה דיבור על כוח. כאילו, נגיד, שלא היה לפני שנתיים, או זה, פתאום זה נהיה איזה... טרנד, או איזה, כן, כאילו. מה את חושבת על זה? זה טרנד שאני מקווה שזה לא יהיה מהטרנדים החולפים, אלא זה יהיה טרנד שמכניס אותך לבפנים, ואז אתה נתפס, ואז אין דרך חזרה. זה כאילו ההדבקה הזאת בחיידק שדיברנו עליה בהתחלה. שאנשים מבינים שבאמת הכוח נותן להם את הערך המוסף. עכשיו, יש אבל מה גילו פתאום? למה כוח ולא ריצה? למה כוח ולא יוגה? כאילו, סתם... קודם כל, כוח עוזר לנו בעניין של צפיפות עצם. הרבה אנשים עם אוסטאופורוזיס זה מאוד מאוד עוזר להם, וגם כנגד אנשים עם גמישות יתר. מאוד מאוד מחזק להם את העצמות. כשאתה בונה מסת שריר, השריפה של השומנים בגוף היא הרבה יותר גבוהה. עובד על חילוף חומרים הרבה יעיל. עשו המון מחקרים על כל נושא הכוח, על עבודה עם משקלים בעצם. כי גם קליסטניקס נכנס לאיזשהו טרנד, כאילו עבודה עם משקל גוף. כן. ופעם היה לנו את הטרנד של ה-TRX שהיה גם, ונכון. תמיד יש איזה משהו שהוא... בגדול, אני בעד שאנשים באמת יעשו את הדברים שנכונים להם. מדויקים להם. האימון המדויק זה האימון הזה שאתה לא מסתכל על השעון, שהוא עובר לך בכיף ואתה נהנה ממנו. כן. וכוח היתרון שלו זה שאתה יכול להתאים לעצמך את המשקלים. כן. כשאתה מתאים לעצמך את המשקלים ואתה שולט באימון, הוא לא מלחיץ אותך. כן. הוא לא אומר לך, יואו, לא בא לי להגיע לזה. כן. אתה אומר, טוב, אני בא, אני עובד בקצב שלי, אני עובד עם המשקלים שלי, זה לא מאיים עליי מבחינה מנטלית, ואני יכול להגיע לזה בכל שעה ביום. זה כאילו לא... אין פה יותר מדי. כן. והשאלה זה כמה אתה דוחף את עצמך בתוך האימון. זה מחבר אותי לשאלה הבאה, אבל אני כבר מבין את התשובה של, נגיד אם אני אומר לך משקל גוף או משקולות? תלוי מתי ואיך אני קמה בבוקר, אבל בגדול משקולות. משקולות. כן, כן. אוקיי. כן. טוב, אנחנו לקראת סיום. אני רוצה לשאול אותך אם יש משהו שאת רוצה להגיד למתאמנות והמתאמנים, איזשהו טיפ, איזשהו, לא יודע, משהו שאמרו לך ופעם שקיבלת איזה עצה טובה ואת רוצה להעביר, או כל דבר שבא לך... זאת המצלמה שלך. קודם כל, להתעורר בבוקר ולעשות משהו בשביל עצמכם, לפחות שעה ביום. גם אם זה לשבת, לעשות הליכה בים ולקרוא ספר. אבל לדעת שעשיתם משהו בשביל עצמכם, וככה אתם מתחילים את היום או מסיימים את היום, לחילופין. עוד נקודה חשובה זה למצוא זמן לדבר הזה. תמיד אנחנו נוטים לשים את הדברים, את הספורט ואת הכושר שלנו בצד, אבל לא צריך לחכות לאישור מהרופא כדי להתחיל להתאמן. לא צריך לקבל הפניה לאימון, אלא להתחיל ושזה יבוא באמת מבפנים. ולרצות לעשות את זה. כי אחרי שמתחילים, לא מסיימים. אני לא יכול להסכים יותר. וזה הטיפול פסיכולוגי הכי טוב שיכול להיות. הכי טוב. וואו. הכי טוב. איילת, ממש תודה. תודה לך. זה היה מרתק.
ויכולנו עוד, אבל זמננו הוא זמננו. אז תודה רבה, ותודה לכם על ההקשבה. מוזמנים לבוא, להתאמן איתנו עם הילד, וזהו, תהיו בריאים.